מי שצפה השבוע בכתבה רחובות הפחד של ערוץ 10 ודאי חושב שמעלה אדומים היא עיר שנמצאת תחת מלחמה. אך מיד אחרי פרסום הכתבה התחילה מלחמה אחרת. התושבות שהצטלמו זוהמות על ערוץ 10 בטענה כי המציאות שנראתה מהכתבה רחוקה שנות אור מהמציאות בשטח. קראו לנו למטווח, השיגו את הטלפונים שלנו דרך המטווח ואמרו לנו שנושא הכתבה הוא נשים ואימהות שנושאות נשק בעקבות המצב. ממש לא דובר על להציג את מעלה אדומים כאזור דמים מסוכן. הכותרת הייתה אחרת לגמרי, אחרת לא היינו משתתפות מראש בתוכנית הזאת. אנחנו נוסעות נשק יותר כשנוסעות מחוץ לעיר דווקא, ולא במעלה אדומים. במעלה אדומים אני ללא נשק. הכעס הוא שעשו כתבה מאוד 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 מגמתית, כתבה לא נכונה, זה לא מה שסיכמו איתי לפני שבאו והיו פה והכתבים, סיכמו איתי בדיוק הפוך. שאלו אותי שאלות על מעלה אדומים, הסברתי להם שמעלה אדומים עיר מאוד בטוחה. אין לנו פה רציחות ואין לנו פיצוצים ואף אוטו שלנו לא נשרף ושום דבר והכל בסדר. כשאנשים עולים לירושלים הם הולכים חבושים. עכשיו בגלל המצב במדינה בכללי, אז אנשים הולכים עם האקדח קצת גלוי, גם קודם הם הלכו, רק קודם הם הסתירו. נכון שיש כאלה שהאקדח שכב בכספת, והיום בגלל המצב הם הוציאו אותו, נכון הדבר, אבל זה לא משהו שיש פה אינטפאדה בתוך מעלה אדומים. ראינו את הארבע נשים שהיו פה במהלך הכתבה, פה אצלי על הדלפק, שהם אמרו בדיוק הפוך, אמרו אנחנו לא מפחדות ואין לנו פחד והכל בסדר ואין לנו שום בעיה. לא דיברנו על מעלה אדומים וזה דברים שחווינו בירושלים. ודווקא פה אמרנו שאנחנו מרגישות יותר בטוחות. זאת אומרת, כאילו, הם פשוט חתכו את זה, שאמרנו פה, אנחנו מתוך מעלה אדומים בתור תושבות, מרגישות יותר בטוחות. כשהיינו במטווח, גם כל הנשים ציינו שהן לא מפחדות, חתכו את זה בעריכה לגמרי. כל מה שאמרנו במטווח, חתכו. זה משהו שהיה בתשעה באב לפני שנתיים. הם הכניסו את זה, כאילו, הכל קרה בתקופה הזאת. שזה מעורר פחד באנשים שלא מכירים את מעלה אדומים, ואני כתושבת מעלה אדומים. לא רוצה שיחתישו את שמה סתם. הבחורה הזאת סימה אין לה רישיון לנשק, היא גם לא הייתה במטווח. אני לא מבינה למה היא קשורה לכתבה. הם מגדו את הכתבה סביבה, כי היא היחידה שהייתה היסטרית. זאת שראינו אותה, היא בכלל אין לה נשק. מי זו? סימה, אני חושב, קוראים לה. אין לה נשק בכלל. זה אצלי בבית. אחר הצהריים היא ביקשה להגיע אליי הביתה. את זה למשל ביקשתי ממנה לא להראות. היא אמרה לי אל תדאגי, אנחנו נחתוך את זה בעריכה. בסופו של דבר זה נכנס. את הפנים של הילדים שלי לא תשתשו. ודברים שאני אמרתי בריאיון שראיינו אותי, ששם אמרתי שחשוב לי להדגיש שבמעלה אדומים לא מסוכן, הם חתכו את זה בעריכה ולא הכניסו. רק צילמו אותי בדיוק מדברת עם אמא שלי, שאמא שלי גרה בחול ומן הסתם התקשרה לשאול מה קורה, אז הם צילמו אותי מדברת איתה בטלפון. אבל אני אמרתי להם שבתוך מעלה אדומים לא מסוכן, וחשוב לי להדגיש את זה, אמרתי להם את זה במילים האלה והם חתכו את זה בעריכה. סגן ראש עיריית מעלה אדומים, גיא יפרח, מיהר להגיב בעמוד הפייסבוק שלו, בפוסט שזכה לתגובות רבות. לא יכול להיות שערוץ מסחרי, ערוץ 10, יבוא לכאן, למעלה אדומים, בצורה, אני אקרא לזה מרושלת, על סף החסרת אתיקה עיתונאית, ויבחרו להכשיר ולהכשיך ולהפוך את העיר הזו, למשהו שהיא לא, רק כדי לשרת איזושהי אג'נדה שלהם או לשרת איזשהו צורך מסחרי שלהם, אני לא יודע מאיפה זה נובע. פה הם יצרו מציאות, עשו משהו מדומה,
אני אומר לך, אני יודע את זה גם לפי מה שהם ביקשו ממני באופן אישי. הם ביקשו ממני שנמצא להם נשים שמפחדות. הם ביקשו ממני שנמצא להם אנשים שידברו על ההידרדרות של המצב הביטחוני. הם ביקשו שנעשה כאילו אנחנו עושים הערכת מצב וחושבים איך לטפל בפחד שיש ברחובות העיר. מה שפשוט לא קיים ולא נכון. לא עזר כמה שדיברנו איתם והסברנו להם שאנחנו לא רוצים לייצר מציאות. הם פשוט החליטו שהם רוצים להביא לציבור ביום שישי בלילה איזשהו סיפור מרתק, מגניב, עם מוזיקה, עם תמונות אימה, לשים כותרת רחובות הפחד, וזה מוכר. מסתבר שאנשים שהשתתפו בכתבה לא היו הנפגעות היחידות. גם בעלי עסקים מספרים על פגיעה קשה מהרגע שהכתבה פורסמה. הכתבה הזאת היא עשתה נזק מאוד מאוד גדול. מאותו יום שישי, כל הלקוחות שלי, בעיקר של השבועיים שלושה הקרובים, הם לקוחות שמחוץ למעלה אדומים, וקיבלתי כמות לא קטנה של ביטולים. פניתי לייעוץ משפטי לראות אם אני יכולה לעשות משהו. אם תהיה כתבה שמתקנת את זה, או התנצלות מצד ערוץ 10, זה ירצה אותי. אבל אם לא, אני שוקלת לפנות להליך משפטי מולם, כי הם שידלו אותי להשתתף בכתבה עם כותרת מסוימת, ובסופו של דבר הם שילבו אותי בכתבה שנוגדת את דעותיי האידיאולוגיות, ושאם מראש זה היה נושא הכתבה, לא הייתי משתתפת בה. אני חושבת שיש פה הטעיה מכוונת ורמאות. מערוץ 10 נמסר בתגובה. הכתבה נולדה בעקבות פניות מתושבי המקום שהגיעו למערכת שישי ועסקו בפחד במציאות הביטחונית החדשה. יצאנו לכתבה רק לאחר תחקיר מעמיק ומקצועי שבו שוחחנו עם עשרות תושבים שכולם כאחד שיקפו את אותה התחושה. הילדים בכתבה צולמו בהסכמה מלאה של הוריהם, הכספת צולמה בידיעתה של האישה ובהסכמתה המלאה. תושבי מעלה אדומים מתעקשים כי המציאות בשטח נראית לגמרי אחרת. יש לנו פה ביטחון 24 שעות ביממה, תראינו את אגף הביטחון שחיים בן חור עומד בראשו, ותשמעו על 6-7 ניידות ציורים ועל מאבטחים שעובדים פה יום בלילה, וציודים וחברה והכל. ואין פה שום בעיה בעיר, העיר הזאת היא בטוחה, ב-100% יש לנו משטרה ומגב, ואגף הביטחון, מה שאין בשום עיר אחרת. אני בתור אימא יכולה אפילו להסתובב פה ב-10 בלילה ולא לפחד, כי אני יודעת שיש פה כוחות ביטחון, והם כל שעה, ואין דבר כזה, עמדה פה פרוצה. אם אתם רואים ומסתכלים, אין דבר כזה, מפתח לא נמצא בעמדה. אני מרגישה בטוחה, אני מגדלת פה את הילדים. גם שיצאתי עם הנשק כביכול, זה אחרי עבודה, זה לא משהו שאני מסתובבת פה עם נשק, ממש לא. אני לא מסתובבת פה עם נשק. אם אני לוקחת את הנשק, זה יהיה רק בירושלים, וגם גס פלפל על מעדיפה, ושהנשק לא יהיה עליי. חשוב להגיד כאן, העסקים במישור אדומים, הערבים שעובדים כאן במישור אדומים, נכון לעכשיו, אף אחד כאן לא השתתף בשום אירוע חריג, ולא היה כאן שום דבר שיוצא דופן. נכון לרגע הזה, אנחנו חיים פה בדו-קיום, אנחנו מבינים אחד את השני, שאנחנו מפרנסים אותם והם מתפרנסים, והכל הולך לפי הספר. אין כאן במעלה אדומים איזה משהו מיוחד, שלא קיים במקומות אחרים, בטח בירושלים. אני לא מקל בזה ראש, אנחנו יושבים וחושבים איך אנחנו מייצרים גם תחושת ביטחון וגם ביטחון בפועל, על מנת לעבור את גל הטרור הזה בשלום, ושאנשים ירגישו כמה שיותר בטוחים. אני חושב שבסך הכל האנשים במעלה אדומים, הם לצד החששות והפחד שיש להם, כמו לכל אחד אחר באופן טבעי, הם מגלים אחריות וממשיכים בשגרת חיים רגילה כמעט, וההפך, יוצאים ותורמים ומתנדבים ומנסים לסייע כדי להמשיך בשגרה הרגילה, וזה בעיניי מה שמייצג את העיר ואת התושבים. באותו השבוע בו צולמה הכתבה, נחנך בעיר היכל התרבות החדש ובו מאות משתתפים. אירוע שעונה את התשובה הטובה ביותר למציאות החיים שפשוט ממשיכה בשגרתה.
מזל טוב.